פרופסור עמיחי רדזינר, מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. עמיחי, בבקשה. תודה רבה, אני מאוד רוצה להודות למארגני הערב על כך שהזמינו אותי לדבר כאן, אני מאוד שמח על כך. אני מאוד אוהב את ניר ואת הכתיבה שלו. ומה שאני רוצה לעשות כאן זה לא לדבר רק על הספר הזה, אלא גם על הספר הבא, שעדיין לא נכתב, אבל אני כבר ארצה לטעון שבמידה רבה הוא ממשיך של הספר הזה. אני מדבר על פרויקט שאני שותף בו, תמיכת הקרן הלאומית למדע, ושותפות עם שלומי וגל שיושבים כאן. אנחנו מנסים בשנתיים האחרונות לבחון את הקורפוס הגדול הזה שנקרא החקיקה האזרחית החדשה, אותם 23 חוקים שנחקקו בתהליך שכנראה מתחיל כבר ב-1949 ומסתיים בשנות ה-80. אנחנו רוצים להבין הרבה מאוד דברים דרך הבחינה, זאת אומרת רוצים להבין את היער דרך הבחינה מאוד מדוקדקת של העצים שמרכיבים אותו, ואחד מהדברים המרכזיים שכמובן מעניין אותנו היא השאלה, מה בעצם מקורות ההשראה של החקיקה הזאת? האם זאת חקיקה באמת חדשה? האם היא באמת מקורית? מה מקורות ההשפעה שלה? ואחת השאלות החשובות למשל זה כמה המשפט העברי נמצא בה, ואני מדבר אפילו על חוקים שמצהירים שהמשפט העברי הוא מרכזי, וכבר ספוילר, מעט מאוד. ואני חושב שבגדול זה אמור להמשיך את השאלה הגדולה של ניר בספר שלו, מה בעצם הופך את המשפט הישראלי ליצירה מקורית לאומית. אז במהלך הדיונים שלו ניר מדבר על כך שממשיך דברים שהוא כתב גם בעבר, שקודיפיקציה של המשפט האזרחי נתפסת כפרויקט לאומי תרבותי ראשון במעלה, הוא משווה אותו לפרויקט חוקתי, ו... ההסבר שבמדינת ישראל לא נעשה קודקס אחיד של חקיקה אזרחית מוסבר א', כי הדבר הזה הוא תהליך ארוך מאוד וזה היה מאוד קשה לעשות את זה כשהיו תיקונים נדרשים, אבל הדבר השני והמשמעותי שבעצם נגזר מהרעיון הכללי של הספר זה שאנשי משרד המשפטים הבינו ש... אם הם יתחילו בשאלות הגדולות שחייבות להיות באיזשהם סעיפי מבוא של קודקס אחיד, אזי כל הפרויקט יקרוס. ומכיוון שכך, הרי שראוי לעסוק בדיוק כמו שעשו עם החוקה או החוסר חוקה, לעבוד בצורה של חוקים בודדים ולא להיכנס לפרויקט גדול ואחיד שיכריח את המחוקק להיכנס לשאלות של זהות ותרבות, שכמובן יעקבו מאוד עם... בכלל יאפשרו את הפרויקט. ואכן, אני בהחלט מאלה שמאמינים שהחוקה, פרויקט החוקה לא נפל בגלל התנגדויות עתיות, אבל מספיק לראות שהוויכוחים היחידים שהספיקו להיות זה על הפריאמבל של החוקה. על מה זה חוקה בכלל ומה היא באמת תכלול, לשם בכלל עדיין לא הגיעו, אלא נשארו בשאלה אם להזכיר את הקדוש ברוך הוא במבוא לחוקה או לא. כן, אבל קצת פרסמתי. בכל מקום, קורה דבר מאוד דומה גם במהלך החקיקה האזרחית. רק לאחר שמחוקקים את אותם 23 חוקים אזרחיים, ממש רק בסוף קובעים את החוקים העקרוניים הגדולים, כן? חוק יסודות המשפט ב-1980, חוק ביטול המג'לה וחוק לביטול דינים שנשנו ב-1984. האמת שזה שהמהלך הזה מוצא... היה מהלך מתוכנן, זה מוצג אפילו בדברי המבוא למה שנקרא חוק דיני ממונות, כן, הקודקס האזרחי האחיד, אבל ברור לגמרי שהיה פה רעיון גדול, ואתי אומר, המכה בפטיש, אולי זה הפטיש על הספר, של פרויקט החקיקה האזרחית, היה באמת החוקים ההצהרתיים שניר כותב עליהם, ואני פה מסכים, זה בדיוק הנושא שכרגע אנחנו עוסקים בו, שבעצם אחרי שהשלמנו את המהלך של חקיקת החוקים האזרחיים, כרגע צריך לבטל בחקיקה פורמלית את החוקים המיושנים שיצר השליט הזר ששלט בארץ, ובכך לנתק את המשפט הישראלי ממקורותיו הזרים. כלומר, יצרנו יצירה אזרחית מקורית, ועכשיו רק נותר לחתוך את הזנבות שעוד נשארו במשפט הישראלי שמחברים אותו לשיטה האנגלית והעות'מאנית.
עכשיו, אני מניח שאני לא אחדש כלום בכך שאני אומר ליושבים כאן שההשפעה המהותית של חוק יסודות המשפט קרובה לאפס. זאת עובדה שבשנתיים האחרונות יש ניסיונות כאלה ואחרים באמת לתקן אותו, כאשר הציר המרכזי הוא בעצם להחליף את המונח, או להוסיף ליד המונח העמום מורשת ישראל מונח אחר שלדעתי הוא לא פחות עמום, שנקרא המשפט העברי או עקרונות המשפט העברי. בפרק השביעי ניר מיטיב להראות כמה המונח הזה הוא באמת מונח בעייתי, וכמה החוק הזה הוא חוק בעייתי וכבר עורר דיונים שאולי אני אחזור אליהם עוד מעט במהלך חקיקת החוק בשנות ה-70. עכשיו תארו לעצמכם מה היה קורה אם המהלך של החקיקה האזרחית היה פותח בחוק יסודות המשפט ולא בחוק הירושה שבו הוא בעצם פתח. די ברור להניח שהעסק הזה היה נתקע. והאמת היא שכאשר אנחנו מעיינים באמת במהלכי החקיקה של החוקים השונים, אז אפשר לראות שלא מדובר באמת בהשערה אלא ניתן להוכיח את הדברים. כן, כבר בנובמבר 1958, שבינתיים מספיק לעבור רק החוק הראשון מהחקיקה האזרחית, חוק ההתיישנות, באפריל 58, זרח ורפטיג מגיע ומציג הצעת חוק שנקראת עקרוני המשפט העברי, תחולת עקרוני המשפט העברי, והוא מנמק אותה בכך שאנחנו צריכים לחסל את המצב הזה שבו אנחנו תלויים בחוק זר, אנחנו חייבים להצהיר על עצמנו כמדינה ריבונית עם מסורת משפטית מפותחת וענפה, ולכן חייבים להחליף את הזיקה של המשפט הישראלי למשפט האנגלי במשפט העברי. עכשיו, כשמסתכלים על התגובה של שר המשפטים פנחס רוזן, רואים בדיוק שהוא עובד לפי המתאר שאתה מתאר בספר. הוא מבין היטב מה יהיה גורל כל פרויקט החקיקה האזרחית אם עכשיו יתחילו להיכנס לשאלה של השפעת המשפט העברי. למעשה הוא גם זוכר מה שהיה קורה עוד באותו זמן, הוויכוח על חוק הירושה. הוא לא היחיד שחושב כך. ההצעה הזאת של ורפטיג נדחית ברוב עצום בכנסת ונכנסת לספרי ההיסטוריה, אבל מאוד מעניין לראות איך רוזן מנמק את ההתנגדות שלו לדבר הזה ולתיקון סימן 46. הוא אומר, א', זה אולי קשור לדיונים העכשוויים על החוק עוגף בגץ אמיר של החזרת סמכויות הבוררות לבתי הדין הרבניים. הוא אומר, 16 שנה הייתי עורך דין, לא ראיתי שיהודים חרדים הולכים לבוררות של דין תורה בעניינים מסובכים. הוא קצת מגזים, אבל הוא אומר, אני מניח שהם נמנעים כי הם לא מאמינים בעניין הזה, הם חושבים שיש בעיה למשפט העברי לפתור בעיות מודרניות. אז כפי שאמרתי הוא מגזים, אבל מי שקצת מכיר את מה שהולך היום, למשל פרשת פוניבז', אז מבחינת ראשי הישיבה, בישיבת פוניבז' יש בבני ברק, מקום הצדק הוא בית המשפט המחוזי בתל אביב, ולא הבוררים שהם טרחו לפסול 3-4-5 פעמים בצורה שאפילו... אולי לא מייחיד כי אני יושב לדון בזה. אוקיי, בסדר. אז נעצור בנקודה הזאת, אבל מספיק לראות איך בית המשפט מזועזע כשהוא רואה את ההתנהלות של דין תורה, קידוש השם גדול לא היה. הדבר השני המאוד מעניין זה דבר, וכל זה ממש מתחבר לדבריך, ורפתי, כשהוא מנסה לנמק את החוק, הוא מזכיר שב-1958 אכן התקיים כנס המשפטנים הבינלאומי במדינת ישראל, והוא אומר שם, תראו איך השפלנו את עצמנו, קרקרנו סביב המשפטנים האנגלים ורצינו להראות להם כמה שאנחנו תלמידים טובים שלהם, ואז הלורד דנינג עלה לבמה ואמר, כשאתם לוקחים מאיתנו הרי זה משלכם, יש משפטים יהודים נעלים ופסקי הדין שלנו, כן? בבריטניה אינם רק שלנו אלא גם של המוח היהודי. אומר לו פנחס רוזן, א', תדע לך, זה אנגלים, הנימוס האנגלי, צריך להבין את דרכי האנגלים, הם היו באמת שמחים לראות שגם בעתיד נקיים את העקרונות של החוק האנגלי, אבל אז הוא אומר משפט נורא מעניין, כאשר הם אמרו את מה שהם אמרו, הם לא התכוונו לחוק העברי, כי הם לחקיקה החדישה המודרנית ישראלית מחודשת. זה המשפט הלאומי שעליו הם מדברים. ופה אני רוצה לגעת בעוד נקודה. אתה בספר מאוד מאוד מדגיש את ההתנגדות למשפט העברי מהכיוון החילוני. אני חושב שמעט מאוד אתה עוסק בהתנגדות מהכיוון הדתי, אבל זה מה שיוכיח לנו כמה המשפט העברי הוא סוגיה תיאולוגית סבוכה, וגם אלה שמוצגים כתומכים הטבעיים שלו מאוד מאוד מתקשים לקבל אותו. המתנגד, אחד המתנגדים החריפים ביותר בדיון על חוק יסודות המשפט בכנסת היה לא אחר מאשר הרב קלמן כהנא, שאומר דברים מאוד מאוד חריפים על בתי המשפט, ובואו נזכור שאחיו זה יצחקה, נשיא בית המשפט העליון.
והוא אומר, מה זה הבדיחה הזאת, חוק יסודות המשפט? זה להחזיר שופטינו כבראשונה, מצטט את רבו החזון איש, הוא אומר, דין תורה זה דין תורה, שיושבים דיינים ודנים דין תורה. הדבר הזה, שיושבים דיינים או שופטים שאינם קשרים לדון לפי התורה, זה בדיחה אחת גדולה, ולכן אנחנו בעלי עמדה שלילית להצעת החוק המונחת לפנינו. והוא אומר עוד הרבה דברים. זה מאוד מעניין לחשוב מה היה קורה אילו הייתה הצעת חוק לביטול חוק יסוד המשפט עולה היום. אני מניח שהחרדים היו משתוללים ומתנגדים לזה בצורה הכי חריפה שאפשר, אבל קלמן כהנא בהחלט חשב שזה חוק בעייתי, ובזה הוא כמובן ממשיך את הטיעון שבמדינת ישראל אני חושב שהראשון שפיתח אותו וכדרכו בצורה מאוד מאוד חריפה היה ישעיהו ליבוביץ'. ישעיהו ליבוביץ' ב-1957 כותב מאמר שנקרא דין תורה כמשפט למדינת ישראל, סימן שאלה. הוא פותח במה שאתה מציג כיתרון, הוא כמובן מציג כחיסרון, אני מניח שגם על בן גוריון אתם חושבים דברים שונים. אבל הוא אומר, מדינת ישראל עדיין לא עיצבה את דמותה מבחינת החוק והמשפט, היא דחתה את ההכרעה למה יהיה המשפט שלה לעתיד בלתי ידוע וכו', ואז במקום לשבח את זה הוא כמובן, הדחייה הזאת זה ביטוי לאופורטוניזם חסר אופי, לבקשת נוחיות ולבריחה ממאבק של עקרונות. עכשיו הוא אומר, בוא נראה מה אומרים לנו אנשי המזרחי פה אל המזרחי, הם מדברים על דין תורה, אז פה הם ליצרים, הם לא אנשים דתיים באמת, מכיוון שלהניח שדין תורה יכול להיות המשפט של מדינת ישראל, זה חילול הקודש. אין דין תורה במנותק, אין חושן משפט שמנותק מיורי דעה ואורח חיים, זה כמובן בלתי אפשרי, ומי שממשיך את זה, וזה אולי הרבה יותר ידוע, משפטן מאוד חשוב, יצחק אנגלרד, שמדבר על כך שבעצם הדבר הזה הוא חילול של ההלכה. עכשיו, ופה אני רוצה לומר, שפה יש אשם תורה מסוים דווקא לגדולי התומכים במשפט העברי. לפעמים קפץ להם הקטע הדתי הזה. מי לנו אדם שפרויקט חייו היה הטמעת המשפט העברי בחקיקה כמו זרח ורבתי? ועכשיו, כשמגיע לדיון החוק השני בסדרת החקיקה האזרחית, חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, דיון ב-1961, בסעיף 16 כתוב, קטין חייו תוך כיבוד אב ואם לציית להוריו בכל עניין הנתון לאפוטרופסותם. אומר, זרח ורבתי מצטט את הסיפור הידוע שכמו סיפורים טובים מסופר על הרבה רבנים, בדרך כלל מספרים את זה להשגת אריה בקהילת מת, שאמר, צריך להכניס את 10 הדיברות לפנקס הקהילה, כי כך לפחות יש סיכוי שתשמרו עליהם. הוא אומר, מה אתם רוצים, להכניס את 10 הדיברות, כיבוד אב ואם, לחוק ישראלי? הדבר הזה הוא בדיחה, ולכן, לשמה לחזור על 10 הדיברות, תסלחו לי להוריד את הציווי הנצחי הזה מהרמה שלו לאיזה עניין של חוק עובר. ומאוד מעניין לקרוא מה קורה בכנסת. קלינגופר וחיים צדוק ופנחס רוזן אומרים לו, א', אתה כל הזמן מדבר משפט עברי, משפט עברי, מנסים פה לעשות משהו, אז אתה מדבר על הורדת העקרונות הדתיים הגדולים, וחוץ מזה, מה אתה בעצם אומר? אתה זרח ורפתי גומר לנו, אני אצטט, אינני רוצה בשום פנים ואופן שהטוב והיפה והנעלה שברכי היהדות יופיע בחקיקה של המדינה. וטדסקי הולך צד אחד קדימה, ובמאמר מ-1964 הוא אומר, הנה, גילינו את האמת, זה באמת מה שהם חושבים. העמדה שלהם היא העמדה שהם רוצים להוציא את המחוקק הישראלי מהסיפור ולהכניס את משפט התורה האמיתי, זה דבר שאנחנו כמובן לא יכולים לתמוך בו, וזאת בעצם סוג של בעיה. ומעט מאוד זמן נשאר לי, אני רוצה לומר עוד משהו מאוד עקרוני, שאולי גם מתחבר לזה. ניר עומד בצורה מאוד יפה, שאחד מהדברים, אחת מההכרעות החשובות שהיו, היו לא לקבל בהכרח הסדרים מהותיים, אבל להשתמש בשפה. כן, הוא מקדיש לזה כמה עמודים בספר, על הסמל הראשון במעלה, שהוא השפה העברית, ששימש, והדוגמה שלו היא דוגמה ידועה ובאמת נכונה, שכולם חוזרים עליה, גם המחוקק בחוק עשיית עושר, שניאור זלמן חשין, כשלימד את הקורס בחוק, בעשיית עושר באוניברסיטה העברית, תרגם את המונח האנגלי, unlawful enrichment, לעשיית עושר ולא במשפט, אותו פסוק בירמיהו. עכשיו, לדבר הזה צריך לומר, היה מחיר מאוד כבד, שתכף אני אזכיר אותו, אבל מכיוון שהזכרתי את חשין האב, אני צריך לומר עוד משהו. הוויכוח שאתה מתאר בפרשת הנדלס בין כהן לאלון, בעניין הזה של האם אנחנו מקבלים את המונחים מהמשפט העברי על קרבם וקראיהם, או שמה הם רק לבוש חיצוני, הוויכוח הזה מתנהל 30 שנה קודם, ממש בתחילת דרכו של המשפט הישראלי ב-1951, בפסק דין שנקרא מועצה
משהו על 51, מיטוב הנגד כזר, שם הוויכוח מתנהל בין זילברג, כן, מורו של אלון בכמה מובנים, לחשין, כאשר זילברג אומר, ודאי צריך להשתמש במונח, וכדרכו, היה למדן עצום, הרי מקורות, על מונחים מוחזק וראוי, במסכת בחורות, בדיני ירושה, ואז מגיע חשין ואומר, הכל נפלא, אבל הדבר הזה זו טעות, אין כוונה של המחוקק הישראלי, כשהוא לוקח מונחים מהמשפט העברי, כן, לקבל אותם גם עם תוכן הדברים של המקור במשנה ובתלמוד. עכשיו, הדבר הזה הוא שוב מעורר בעיה מהותית, ושוב נחזור לזה חברפתי. כאשר בשנות ה-70, 1978, בקריאה הראשונה של חוק עשיית עושר נידון הנושא, אומר זרח ורפטיג, השם הזה בכלל לא נכון. המשמעות בספר ירמיהו אחרת לגמרי, שלילית, ואתם דווקא רוצים לדבר בחוק שמדבר על אדם שמתנדב וכו'. וזה ממש טעות, השמות זה דבר מאוד משמעותי, אסור להשתמש בשמות לא נכונים. ואז הוא מציע שם, תחשבו רק מה היה קורה אילו זה היה מתקבל, אני מקווה שבוועדה יקבלו את ההצעה שלי, חוק לשיפוי על הנאה שלא מדעת מרכוש חברו. זה השם שהוא הציע. כי עשיית עושר עולה במשפט אומר, זה בכלל גם משמעות אחרת. ואז השם לא יסתור את החוק, כן, והחוק לא יסתור את השם, והאמת שהיו דוברים שהצטרפו מימין ומשמאל. אבל הכרעה של שמואל תמיר הייתה הכרעה מאוד מאוד מעניינת, והוא אמר, בסדר, נדבר על זה, נמשוך זמן. והוא שוב ממחיש בדיוק את הטענה העקרונית שאתה טוען. כי אחרי שהוא גם דוחה את העניין של השם, בהצעת החוק של חוק עשיית עושר, כמו בחוק החוזים, בחוק הירושה, בחוקים אחרים, היה גם סעיף ספציפי על ביטול סימן 46 בחוק הזה. ובסוף זה לא נכנס לחוק. שולמית אלוני מאוד התנגדה לזה, זה רבבתי כמובן מאוד תמך בזה. שר המשפטים אומר, אני מציע כרגע לא לדון בזה. למה? כי בימים הקרובים אני הולך להניח על שולחן הכנסת את חוק יסודות המשפט. עכשיו, חוק יסודות המשפט זה פתרון מצוין. כי הוא מדבר על עקרונות השאובים ממורשת ישראל, בכוונה לא השתמשנו במונח משפט עברי או הלכה, דיברנו על זיקה לעקרונות, אני חושב שכולכם מבינים שזאת, הוא ממש אומר את זה בצורה גלויה, זה הדרך הנכונה, שולמית אלוני לא תאהב את זה, זרח ורפתיג לא יאהב את זה, אבל כנראה שזאת הדרך הנכונה ללכת בה, וכך באמת נעשה בסופו של דבר. ולכן, אני יכול להמשיך ולהביא עוד הרבה מאוד דוגמאות, אבל אני חושב שהזמני תם, ומה שאני באמת רוצה לומר, שבהחלט, ופה אני כמובן לא אובייקטיבי, הספר שלך הוא בהחלט מבוא מצוין למחקר הפרטני שאנחנו מבצעים עכשיו. אני חושב שאפשר להוכיח אותו במקומות רבים, ואתה תמיד רואה את השחקנים הקבועים שגם מככבים בספר שלך, חיים כהן ודוב יוסף ופנחס רוזן וזרח ורפתי, תמיד כולם אנשים. רק דבר אחד גורם לי צער גדול כשאני קורא את אותם חומרים, אני קורא את הדיונים שהיו בוועדות הכנסת בשנות ה-50 וה-60 ומשווה אותם למה שקורה היום, אבל זה כבר דיון. זה לא רק אתה.